איש לא נפל מהכיסא כאשר שופטי בגץ פסלו הבוקר את החלטתו של שר הביטחון אביגדור ליברמן לאסור כניסת פלסטינים לשטח ישראל להשתתפות בטקס יום הזיכרון האלטרנטיבי. אני חושבת שהמפגש הזה של משפחות ישראליות, של שכולות ישראליות ומשפחות פלסטיניות זה פשוט ביזיון. הם נותנים פה לגיטימציה לרוצחים והם משווים בין הילדים שלנו לבין הילדים שלהם שבחרו בהרג ובטרור. כך נימקו השופטים בראשותה של נשיאת העליון אסתר חיות את החלטתם. מצאנו כי משיקול הדעת שהפעיל שר הביטחון נפקד לחלוטין מקומם של השיקולים הנוגעים לרגשותיהן של המשפחות השכולות המבקשות לקיים את הטקס במתכונת המתוכננת המשותפת לישראלים ולפלסטינים. ההחלטה אינה מביאה בחשבון כלל את המציאות שנוצרה לאורך השנים לעניין מתן היתרי כניסה לישראל לצורך השתתפות בטקס המשותף ואת הציפיות הלגיטימיות שנוצרו מטבע הדברים אצל מארגני הטקס בעקבות המדיניות הקודמת. החלטת השר לוקה בחוסר איזון ממשי ובחוסר סבירות במידה המצדיקה את התערבותנו, כתבו השופטים. שר הביטחון ליברמן מיהר לפרסם תגובה בטוויטר. בגץ יצר הבוקר שוויון בין שכול וטרור, בין נרצחים ורוצחים, כתב ליברמן. החלטת בית המשפט פוגעת ביום הכי ממלכתי ומאחד לעם ישראל. התוצאה הסופית, כותב ליברמן, במקום איחוד, פילוג. זה לא יום למחלוקות. אבל עם ישראל ואנו כנציגיו נמצא את הדרכים לאזן בין הרשויות ולהגן על האינטרס הלאומי. אני חושב שבהחלטה הזו בגץ הראה לציבור הישראלי עד כמה הוא מנותק מהציבור הישראלי ועד כמה הוא לא רגיש דווקא לתחושות הבטן של הציבור בישראל, של המשפחות השכולות, של נפגעי פעולות האיבה. משפחות שכולות רבות זועמות על הפסיקה, במיוחד ביום כזה, ומרגישות ששופטי בגץ מנותקים מכאבם. הגיע הזמן להפסיק את הביזיון, את דם הנופלים לא לבזות, וגם את המשפחות השכולות האמיתיות לא לבזות. הגיע הזמן לומר די, להחזיר מלחמה ולא לוותר. את אותו מפגש שאותם שמבקשים לעשות היה ניתן לעשות גם בימים אחרים בלי לפלג את העם. לצערנו הרב בית המשפט נתן כוחות יתר לאותם כוחות פוסט-ציונים מאשר לתת משקל לאותם אנשים שבחרו באחדות עם ישראל. ושוב, הרשות המבצעת מחליטה, הרשות השופטת פוסלת. זו כבר שגרה במדינת ישראל אחרי 70 שנה. כן, כתבנו לירן לוי, והטקס הזה יוצא לדרך הערב, אבל היא מחאה. כן, הערב ב-9 בפארק הירקון, אנחנו שומעים לא מעט הורים שכולים שמתכוונים לעזוב הכל ולהגיע לשם ולמחות בפני אותם ארגונים על הטקס הזה. אנחנו מבינים שהסופר דוד גרוסמן אמור לדבר שם. תשמעי, דנה, זה לא פעם ראשונה שמתקיימים ככה הטקסים כאלה, אבל נראה שהשנה הטון עולה יותר. הפורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות מבקשים שאנחנו נמסור שהטענות שלהם הם לא נגד ההורים השכולים שארגוני השמאל הקיצוניים לדברי משתמשים בהם כדי לעורר פילוג, אלא לבגץ ששוב ושוב לא מייצג את האזרח הישראלי. ככה הם מרגישים ולא מספיק הכאב והשכול, עוד דבר שהם צריכים להתמודד איתו. בהחלט.